כולנו מכירים, ואולי אפילו יודעים בעל פה את התפילה אדון עולם. אבל האם פעם עצרנו לחשוב שאולי מסתפר שם משהו נוסף, משהו עמוק הרבה יותר? מסתבר שבין המילים המוכרות האלה חבויה מפת זמנים רוחנית של כל ההיסטוריה האנושית. בואו נפענח אותה יחד. וזה מוביל לשאלה די מדהימה, לא? האם באמת יכול להיות שתפילה כל כך עתיקה, שאנחנו אומרים כל הזמן, בעצם צופה את העתיד, שיש בתוכה איזשהו קוד שמגלה לנו איפה בדיוק אנחנו נמצאים על ציר הזמן הרוחני, וחשוב יותר, לאן כל זה הולך? אז המפתח לכל הסיפור הזה נמצא בשורה אחת פשוטה ומוכרת, והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה. 3 המילים האלה הן לא רק תיאור של הנצח, הן בעצם 3 תקופות, 3 שלבים ברורים שמחלקים את כל ההיסטוריה הרוחנית. טוב, אז בואו נתחיל לפרק את זה, ונתחיל כמובן מההתחלה. מה מסמל את התקופה הראשונה, תקופת היה? אז תקופת היה, העבר, מקושרת לאברהם אבינו. במקורות קוראים לזה שמיטת אברהם, שזה בעצם מחזור רוחני שלם שקשור אליו. וברמה הרוחנית התקופה הזו מייצגת את רובד הגוף, את הבסיס, היסוד הפיזי המוחשי של כל הקיום שלנו. וההתגלות הכי גדולה של השלב הזה, זאת כמובן תורת משה, התורה שבכתב. היא השורשים של הכל. יפה. מעבר אנחנו קופצים ישר לזמן שלנו, אל תקופת ההווה, ופה הסיפור מתחיל להיות הרבה יותר אישי ורלוונטי עבורנו. מה הסוד שטמון בתקופה שאנחנו חיים בה עכשיו? וזה החלק המדהים. הניתוח הזה הוא לא סתם רעיון כללי, הוא נוקב בשנה ספציפית מאוד, שנה שמסמלת נקודת C בתקופה שלנו. איזו שנה? שנת התשפ"ו, 5786. נקודה למחשבה. התקופה שלנו, ההווה, מקבילה לשמיטת יצחק. זו המחזור הרוחני השני. ואם העבר היה רובד הגוף, ההווה הוא כבר משהו אחר לגמרי. הוא רובד הנפש. השכל, הרגש, העולם הפנימי. והתורה שמאפיינת את התקופה הזו היא התורה שבעל פה, שהיא כולה העמקה, פרשנות, פיתוח של השורשים ההם מהעבר. וזו נקודה קריטית להבנה. התקופה שלנו, תקופת הנפש, היא לא היעד הסופי. היא גשר. גשר הכרחי. התפקיד שלה הוא בעצם לחבר את היסודות הפיזיים של העבר, של תורת משה, עם ההתגלות הרוחנית האדירה שעדיין לפנינו. אז לאן הגשר הזה מוביל אותנו? אל השלב השלישי והאחרון על המפה הזאת, העתיד. מה מסתתר מאחורי המילים, והוא יהיה? העתיד, על פי המפה הזאת, הוא עידן שבו תתגלה תורת המשיח. וזה לא סתם תורה, כן? מדובר פה על התגלות רוחנית ברמה אחרת לגמרי. רמה שמקושרת לרובד הגבוה ביותר שקיים, רובד הנשמה, המהות הפנימית ביותר. לתקופה הזאת קוראים שמיטת ישראל, או אפילו, שימו לב, שמיטת גן עדן. זה כבר נותן לנו מושג על איזה סדר גודל מדובר. היא קשורה כמובן לבניין המקדש ולמציאות רוחנית אולטימטיבית שההיסטוריה כולה חותרת אליה. אוקיי, אז עברנו על כל החלקים בפאזל, בואו נחבר עכשיו את כל הנקודות ונראה איך התמונה הגדולה נראית. המפה הרוחנית במלואה. פשוט תראו את ההתפתחות המדהימה הזאת, זה מבנה כל כך שלם ומסודר. מתחילים בהיה, בעבר, אברהם, רובד הגוף, התורה שבכתב, הבסיס. ממשיכים אל ההווה שלנו, יצחק, רובד הנפש, התורה שבעל פה, העמקה. והיעד, היהה, העתיד, ישראל, רובד הנשמה, ותורת המשיח. זאת פשוט עלייה הדרגתית ברורה מהפיזי אל הרוחני הגבוה ביותר שיש. ואחרי כל זה נשאלת השאלה. אז מה זה אומר עלינו? איך התפיסה הזאת משנה את המקום שלנו בתוך הסיפור הענק הזה של ההיסטוריה? אם אנחנו הדור שחי על הגשר, בתקופת ההווה, מה זה אומר על התפקיד המיוחד שלנו, כאן ועכשיו? הניתוח המרתק הזה שהצגנו כאן מבוסס על תכנים ולימודים של מדרשת המשיח. אם הרעיונות האלה הדליקו איזשהו ניצוץ, וקיים רצון להעמיק בזה עוד, אז דו שאפשר להירשם ללימודי 10 במדרשת המשיח. זאת באמת הזדמנות להמשיך ולחקור את מפת הזמנים המופלאה הזו.